מה זה מצלם? כן. סלפי? הוא חי. כן. טוב, מתחילים? הרב רוצה להתקיף. כן, כן, כל שבוע, זה ככה עוד בקטנה היום. יאללה, שבוע טוב לכולם. ברוכים הבאים והנמצאים. אנחנו ממש בשיעור שלפני פורים, שבוע הבא לא יהיה שיעור כי זה ליל פורים. קוראים מגילה במוצאי שבת, כן, בתפילת ערבית של מוצאי שבת, קוראים מגילה. מתי קוראים צריך לקרוא את זה? באמצע הערבית? כן, בסוף הערבית, ולמחרת בבוקר. לא לפספס את שתיהם, גם אחרי הערבית וגם למחרת בבוקר. אנחנו קוראים את המגילה, והיום בעזרת השם אנחנו רוצים לדבר קצת על פורים, על השמחה, איך אדם מגיע לשמחה, איך אדם זוכה להגיע למצב אמיתי של שמחה. היום לצערנו, הדיכאון זה מספר 2 בעולם אחרי מחלות לב. כן. אבל אם בן אדם לא יכול לשמוע רק בלילה ולא בבוקר? הוא יעשה הכל בשביל לשמוע. יש, תלוי מה, ובגדול, אדם צריך לעשות, כי המגילה של הבוקר יותר חשובה מהלילה. כן, זה המגילה שעליה אסתר דיברה. אחרי זה הוסיפו גם את הלילה. אבל בגדול של הבוקר זה הרבה יותר חשוב. אז לעשות כל מאמץ. בסדר, אז היום אנחנו הולכים לקבל את כל הטיפים על מידת השמחה. סתם בלי קשר צריך לדעת שהחודש הזה זה חודש מיוחד מאוד. כתוב בגמרא שמסכת תענית דף כ"ט שמי שיש לו איזה דין, איזה בית משפט, איזה משהו עם גוי, אז החודש הזה זה הזמן, כי החודש הזה המזל של היהודי הוא גבוה מאוד. בחודש הזה יש הרבה השפעות. כתוב שבחודש הזה, כך אומר השם משמואל, נותנים ליהודי מהשמיים אומץ וחיזוק בלב ורגשות מרוממים כאלה בשביל שיוכל לעבוד את השם, יכול לשאוב מזה לכל השנה. ולא רק זה, כתוב במאור בשמש, זה תלמיד של הבעל שם טוב, הוא אומר שבחודש הזה היהודי מקבל בפה שלו כוח, במילים שלו, בדיבור שלו, שהוא רק יברך והוא ממתק את כל הדינים. לכן בחודש הזה צריך להרבות בתורה, להרבות בתפילות, להרבות בברכות, כי כל הדינים והגבורות והרוחות רעות, כך הוא אומר, היהודי בחודש הזה יש לו כוח כמו של גדול הדור, לבטל אותם ולמתק את כל הדינים. לכן אנחנו צריכים בעזרת השם יתברך להיכנס פה לעניינים, ואנחנו רוצים לדעת שחז"ל ציוו אותנו משנכנס אדר מרבין בשמחה. אדם שרוצה לדעת איך מרבין בשמחה, כדאי לו, אנחנו הולכים פה בעזרת השם עכשיו לתת כמה עצות מיוחדות, אולי ידועות, פשוטות, אבל עצות חשובות, איך מרבים בשמחה. עכשיו הגעת, עכשיו אפשר להתחיל. כל הכבוד. זה חמוד. הבנתם? אז אנחנו רוצים לדעת איך אנחנו מרבים בשמחה. איך? אז זה אומר, צריכים לדעת אנשים צריכים באמת לדעת שבאמת להגיע למצב שמחה אמיתי, דבר ראשון צריך תהליך. תהליך זה אומר, אחד, הרופא אמר לו, אני צריך לקבל אנטיביוטיקה. אתה צריך לקבל אנטיביוטיקה. אמר לו כמה? אמר לו 2 כדורים ביום, 1 בבוקר, 1 בערב, אחרי אוכל. אמר לו, ומה? אמר לו 10 ימים. אמר לו, ואחר כך, אומר לו, אחר כך אתה תהיה בריא. אמר, אין בעיה, הולך הבית, אומר לעצמו, רגע, אם 10 ימים, פעמיים ביום, לוקח 10 ימים להיות בריא, מה יקרה אם אני אקח 4 ביום? אני אהיה בריא תוך 5 ימים. ואם אני אקח 8 ביום, יומיים אני בריא. אמר, אני אקח את הכל היום, מחר בבוקר קל כמו חדש. לקח את הכל באותו יום, מחרת בבוקר, לא משנה איך מצאו אותו, איפה, באיזה תנוחה, לא חשוב. אז זה מראה לבן אדם שלפעמים צריך תהליך. תיקח, אבל אתה רוצה להגיע לשמחה אמיתית, תתחיל עם עצמך עבודה אמיתית של שמחה, כדי לראות איך אנחנו מגיעים לשמחה אמיתית. חז"ל לימדו אותנו שיש כמה דרכים להגיע לשמחה. והדרך הראשונה, אחד הדברים שאדם באמת יכול להגיע לשמחה אמיתית, זה רק
בכמה עצות שאנחנו נסביר. קודם כל, עצה ראשונה לשמחה, אדם רוצה באמת להיות שמח ולא להיות עצוב, שיהיה לו כוח. זה מה שאנחנו לומדים כל שבוע. עניין האמונה והביטחון, שאנחנו לומדים כל שבוע כמה הקדוש ברוך הוא זה שמנהל את העולם. באמת, תקשיבו, אני ראיתי, השבת שהייתי שם, זה היה כמו נופש כזה עם ארגון שנקרא ערכים, מדי פעם אני יוצא איתם, הפעם עבדתי שם, והרבה אנשים סיפרו את הסיפורי האמונה שלהם, ואתה אומר, אתה שומע מכלי ראשון, אתה אומר לעצמך, תשמע, כמה הקדוש ברוך הוא נותן לכל יהודי. סיפר שם אחד, הוא אומר, הוא חזר בתשובה לפני שנה, הוא לבש ציצית, הוא אומר, הוא קבלן חשמל. הוא חתך עם דיסק את הצינור של החשמל, ותוך כדי זה הוא מדבר עם מישהו. הוא אומר, תביא לי את הזה, אף לו הדיסק, לתוך הבטן. רק הוא נעצר, הוא אומר, שתיים ככה, הוא אומר, אני מוציא את הדיסק, שופך איברים. פחד להוציא את הדיסק מהבטן, ולא הייתה לו ברירה, הוא הוציא את הדיסק. הוא היה בטוח שהבטן שלו נקראה לשתיים. הוא רואה שהדיסק נקשר בציצית והיא נעלה אותו. הוא רק קיבל מכה. הוא אומר, מאז אני ישן עם ציצית. לא מוותר. כשאדם מאמין באמונה וביטחון אמיתיים בקדוש ברוך הוא שהוא יסדר לו את הכל, אז הקדוש ברוך הוא מסדר לו את הכל. ואדם כזה, חז"ל אומרים שרשעים, ככה גמרא מסכת נדרים דף ט' עמוד ב', אומרת רשעים מלאים בחרטות. כל הזמן הוא מתחרט. אז אומרים, שואלים כאילו, האם הוא מלא בחרטות? זה אומר שהוא צדיק, הוא כל הזמן מתחרט. אז אומרים לו, כל הזמן אומרים חבל שלא עשיתי ככה, חבל. אז הוא כל הזמן מתחרט. זה כביכול רשעים. אבל אדם שלומד אמונה וביטחון, אדם שמאמין, יש לו את הכוח לשמוח, כי הוא יודע, אין חבל. למה בן אדם באמת מרגיש לפעמים צער מדברים? הוא נסע לאיזה מקום, נהיה לו פאנצ'ר. עכשיו הוא הלך, חיכה יותר מדי בתור. הפסיד, הוא היה צריך לקבל למישהו, נפל לו הטלפון. למה הבן אדם כועס על זה? בגלל שהוא מרגיש שזה לא היה אמור לקרות. ברגע שהאדם יודע, לא, זה אמור לקרות. למשל, אתן לך דוגמה, אתה ישן בלילה, ב4 לפנות בוקר מעירים אותך, אתה מרגיש מישהו נוגע לך בכתף. אתה רואה? לא רואה אף אחד. מי זה? זה אני השם. או השם, מה שלומך השם? ברוך השם, הוא אומר לך. למה קראת לי? הוא אומר לו, רק רציתי לגלות לך שבעזרת השם היום, אתה תגיע ב9 בבוקר לעבודה. הוא אומר לו, למה? אני כל היום מגיע ב8. לא מגלה. זה נעלם. הוא נרדם. קם ב7, 7:30 יצא, יש לו חצי שעה נסיעה, באמצע הדרך פאנצ'ר. ירד, מתקן את הגלגל, מחליף, מסדר, הגיע ב9 לעבודה. הבן אדם הזה יקבל את זה אחרת לגמרי מאשר בן אדם שלא ידע. ולמה? כי בן אדם יש לו תחושה שמה שהוא תכנן, זה מה שהיה אמור לקרות. ולכן ברגע שלא קורה מה שבן אדם רצה, וקורה אחרת, אז הוא מצטער ומשתגע ומתפוצץ. אבל ברגע שבן אדם יודע, מה שקרה היה אמור לקרות, שלא יתקנו אותי זה משהו אחר. אז הוא כבר חי ברמה אחרת לגמרי. ולכן, אמרו פעם, היה רב משה לב מססו, הוא אמר, מתינוק צריך ללמוד 3 דברים. דבר ראשון, תינוק הוא תמיד עסוק. אף פעם לא תראה אותו שנייה אחת הולך יושב רגוע. הוא הולך תמיד הולך, חוזר, בא, משחק, מעיף, שורר. לעצור שנייה, לא תראה תינוק, לא תראה דבר כזה תינוק, יושב ככה בשקט, אין דבר כזה. צריך ללמוד מהתינוק, אף פעם תשב לבזבז את הזמן. גם אם אתה נח, אז תנוח. אבל לא לבזבז את הזמן, יאללה, הלך שעה, שעתיים. אין דבר כזה, תן בראש. תלמד את זה מהתינוק. דבר שני, אומר, כשהתינוק רוצה משהו, הוא בוכה עד שהוא מקבל את זה. לא עוזב אותך. אבא. עניתי לך לשאלה הזאת כבר 300 פעם. לא. אבא, אבל אפשר? לא. אבל אבא, אפשר? לא. הוא לא עוזב אותך והוא בוכה עד שאתה תיתן לו. תודה רבה. ככה צריך להתנהג בעניין של התפילה. אתה רוצה משהו מהקדוש ברוך הוא? תבכה ותבקש ותתחנן, בסוף אתה תקבל. דבר השלישי הוא אומר,
שאפשר ללמוד מהתינוק שאחרי שהוא קיבל, באותה שנייה הוא שמח, בכה 4 שעות, נגמר. איזה מהירות, כל הכבוד. בן אדם לוקח לו זמן עד שהוא מתאושש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז הוא אומר אבל הוא אומר, מה יש לנו ללמוד מזה שהוא ישר שמח? גם בן אדם מבוגר שנותנים לו את מה שהוא רצה, הוא נרגע, לא? אז הוא אומר, יש בן אדם שהוא נרגע לקצת זמן, אבל אחר כך הוא פתאום רוצה עוד פעם, התינוק רגוע במה שנתת לו. זהו, מספיק, הוא לא עכשיו רוצה. ולכן באמת אדם שרוצה לשמוח, קודם כל להבין שאמונה וביטחון, הקדוש ברוך הוא נותן לך את הכל, הוא מסדר לך את הכל. מה שמגיע לך, אתה תקבל. מה שלא מגיע לך, אתה לא תקבל. ולכן, היה רב אחד, קראו לו רב יעקב קמינצקי. הוא היה צריך להיות רב באיזשהו מקום, בליטא, והיה שם בחירות. עכשיו, הרב הזה היה גאון, הוא יודע את כל התורה, וגם אלוף במיליון דברים. והמועמד השני היה זה בן אדם שיודע קצת לתת שיעורים, אבל לא מעבר. ועשו בחירות וכולם בחרו ברב ההוא. וזה להיות רב מקומי. אז הוא היה דחוק בפרנסה, הוא היה חייב כבר לקבל איזה משרה, חיפש, מצאו לו בקנדה איזה בית מדרש חסידי, שהוא מקבל כמה פרוטות שם, אבל לא הייתה לו ברירה, הוא חייב להחזיק את עצמו. נסע לקנדה, גם הוא לא היה חסיד, וצריך להיות רב של חסידים, אז קצת היה חדש לו ומוזר לו וקשה לו. הוא אמר, ריבונו של עולם, מה שאתה עושה זה הכי טוב בעולם. אני לא שואל שאלות, אני לא חושב שאתה לא בסדר, אני רק מודה לך, זה כוח עצום שיש רק ליהודי. תראה לי גוי אחד שיודע לקדוש ברוך הוא על מה שקורה לו. היה שם בשבת שהיינו עכשיו בן אדם בלי רגל. אתה רואה בן אדם בלי רגל, אתה עכשיו חושב שהוא, אתה רואה אותו פעם ראשונה, אתה אומר, זה כנראה, אנחנו ככה תופסים את האנשים. מסתבר שהוא דוקטור. עכשיו כל השבת להסתובב שם, תנו להגיד כמה דברי חיזוק בסוף. אז אחרי שהוא סיים, אמר, אני רואה שאתם מאוד סקרנים, אז אני אספר לכם איך הוא איבד את הרגל. 8.5 חודש, בן אדם מבוגר. 8.5 חודש סך הכל. הוא אומר, הוא יצא מבית מלון, העמיס את האוטו, בא איזה מישהי שלא ראתה אותו, פתאום הקלטה אותו, עכשיו במקום לתת את הברקס, היא נתנה את הגז, ובין שני הרכבים מחצה לו את הרגל. אתה רואה את הבן אדם עומד מולך ואומר, אני מלא כולי בתודה והודיה להשם, אין לי רגע אחד של טענה, אני רק אומר מזמור לתודה, מזמור לתודה. זאת אומרת, תחשוב שהוא לא היה מאמין, לא היה ככה קרוב לקדוש ברוך הוא, שומר את המצוות. מאיפה היה לו כוחות להתמודד? זה לא שבן אדם איבד 100 שקל. וזה מלמד אותך חודש אדר. וחודש אדר זה חודש שעם ישראל בטחו בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה. אם אתה רוצה להיות שמח בחיים שלך, אתה חייב אמונה. אדם שבא לשיעורים האלה, הוא כבר מעלה את רמת השמחה שלו בחיים. יש עוד כמה עצות, אבל זה אחד מהם. רמת השמחה. אני השבוע דיברתי עם זוג שאני מלווה אותם. כבר כמה שנים, חיכו לילדים, לא זכו. בסוף הוא סיפר לי, ממש שבוע בסודי סודות שהם נפקדו. למחרת הוא התקשר וסיפר לי שהייתה הפלה. שניהם בוכים, שניהם גמורים. הוא אומר לי, תשמע, אני שבור. אבל גם כשהייתי בבית חולים בבוקר ושמענו את זה, והסתבר שהילד בלי דופק כבר שבועיים, היא צריכה לקחת את הכדורים של ההפלה, הוא אומר לי, אמרנו מזמור לתודה, עם דמעות בעיניים, אבל מזמור לתודה. זה רק יהודי. תראה לי גוי שיש לו כזאת עמידות. איפה יש לו עמידות? תראה שם איזה אחד, הוא אומר, היה מפקד מחוז יבנה, משטרת יבנה, אחרי זה משטרת לוד, לפני הרבה שנים. הוא אומר, הוא היה במשטרה מפקד, הוא עכשיו נמצא בעבודה, אשתו שלחה את הבנות הגדולות להביא את הילד מהגן. הוא אומר, אשתו חוצה אליהם את המעבר חצייה, הם חוצים אליה, ואיזה נהג חכם החליט שהוא יכול לעבור בין שניהם בדיוק. הוא אומר, העיף את הילד איזה 20 מטר, הילד ניצל בניסי ניסים. הוא אומר, רצתי לה, שמתי סירנה, רצתי לבית חולים, הוא התחיל לצעוק על הרופא. למה אתה לא תבין בילד? הילד בוכה, אתם לא רואים? הוא אומר, גם אני בוכה, אז מה? אז מה זה תשובה הזאת? אז האחות אמר לו, אל תדון את הרופא. הוא, אשתו ו3 ילדים נהרגו בתאונת דרכים. אז הוא אומר, תראה מה זה. הוא אומר, אז בזמנו לא היה לי דרכים. הלכתי לרב שלי, אמרתי לו, מה לעשות? זה שמעתי היום מהבן אדם, לפני כמה שעות.
אמר לו, בדקת את המזוזות? הביא את המזוזות. מזוזות כשרות. בדקת את התפילין שלך? הביא את התפילין. הוא אומר, בדקו את התפילין, כתוב, ולימדתם אותם את בניכם, מנון מחוקה. פגע לו בבן. ראית מה זה? הוא אומר, צריך לקנות תפילין חדשות. הוא אומר לו, הרב, עכשיו קניתי דירה, אין לי שקל להוציא. אמר אחד הרב בוזגלו מאשקלון. אמר לו, אם אתה תקנה את התפילין, השם יחזיר לך. הוא אומר, לא, הייתי דתיתי רחוק. מאיך השם יחזיר לי? מה, הוא ידפוק לי בדלת? יעשה לי העברה לחשבון? אומר לו, לא, בא משכורת שלך, מהמשטרה אתה תקבל תוספת של התפילין. הרב, אתה צוחק עליי? לא, תנסה ותראה. הוא אומר, זמנתי את התפילין הכי מהודרות שיש אז לפני הרבה שנים, זה עלה 1,800. הזמנתי את התפילין, הוא אומר, מתקשרת אליי במזכירות, הוא אומר, תקשיב, היום זה היה יולי-אוגוסט. יש קייטנות, אני זוכר אבא שלי גם שוטר. עכשיו בפנסיה. פותח את פיו, מה? אבא שלי גם שוטר, יש קטע כזה במשטרה, שאם אתה ממלא טופס שהילדים שלך... כן, אתה ממלא טופס שהילדים שלך היו בקייטנה, אתה מקבל את ההחזרים. יש את זה בהרבה... אז הוא אומר, הוא אמר לה, אבל ילדים לא בקייטנה, גם תכתוב שהם היו אצל אמא שלך. זה גם בסדר, אתה תקבל החזר, אתה אפילו לא צריך להביא הוכחה. תכתוב. הוא אומר, כתבתי, קיבלתי בדיוק 1,800 שקלים, כמה שלה תפילין באותו חודש. הוא אומר, פתאום ראיתי כאילו, זה הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, הרב, ככה ליווה אותם, בסוף הוא עזב את המשטרה, יש שם איזשהו מרדף אחרי איזה ערבים, שתלשו לאיזה אישה את השרשרת שלה, בלוד, הם נכנסו אחריהם, הוא אומר, הוא קיבל איזה מכה מהערבים, אחרי זה ירה להם ברגליים, אבל זה גרם לו לסוכרת, ואחרי זה הסוכרת הזאת גרמה לו לאירועי מוח וכל זה, אבל הוא אומר, התהליך שעברתי, זה מה שנותן לי את הכוח להחזיק בשעות הכי קשות, שאני קרוב לקדוש ברוך הוא, ואני יודע שהכל פה מתוכנן. וזה גם מה שאנחנו מדברים כל הזמן. שאדם יודע מה שמגיע לי, מה שנגזר לי, זה מה שאני אקבל. ואני מאמין בקדוש ברוך הוא מכל הלב. להבין שאין עוד מלבדו, זה מה שמביא את השמחה. גם אם נראה לך שהחושך הכי גדול בעולם, תאמין, תראה מה קרה למרדכי ואסתר. אנחנו צריכים ללמוד משם. הכל היה נראה הפוך על הפוך. אין סיכוי. אין סיכוי. והנה הקדוש ברוך הוא שלח את אסתר המלכה עוד הרבה לפני שהוא נתן את המכה, עוד לפני שכבר. כשהקדוש ברוך הוא מכין את המכה, הרי מתי הם חטאו? במשתה אחשוורוש. כבר שם הקדוש ברוך הוא התחיל תוך כדי המשתה להכין להם את הרפואה עוד הרבה לפני שהוא נתן להם את המכה. להראות לך שהרפואה תמיד מוכנה פה. יש לך איסורים, חובות, שלום בית. תדע לך שמתחת הרגליים שלך נמצאת הישועה. וזה עניין שלך ללחוץ על הכפתור הנכון בשביל להרים אותה, בשביל להקים אותה. וזה הכוח של האמונה החזקה, שעם ישראל האמינו שאפשר לשנות את המפה מהקצה אל הקצה. ואני אומר, איך? אבל המן חתם, המלך נתן לו, אמר, מה יכול לקרות? מה יכול לקרות? איך? עם ישראל, הכל חתום, הכל מחולק, מה יכול לקרות? הכל יכול להיות. ברגע אחד, בשנייה, המן על העץ, ברגע, בהחלטה של רגע, והכל יתהפך. עניין של 10 דקות, תלו אותו, מה אתם צריכים? להפוך את האגרות, תהפכו את האגרות, מה עוד אתם צריכים? גם מחר להילחם בשושן, סגור, מה עוד? לא, מספיק. יופי, קדימה. איך ברגע אחד היהודים, החודש אשר נהפך להם מאבל לשמחה, ומאזה ליום טוב, תראה מה זה, מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב. זה הכוח של האמונה, ולכן אדם צריך לדעת שהאדם שמאמין ויודע שכל מה שהשם עושה הכל לטובה, הוא שמח. אז זה אומרים גם רמז במגילה. איפה אנחנו מוצאים את הקדוש ברוך הוא במגילה? אין. לא כתוב פעם אחת אמוני, לא כתוב אלוקים, לא כתוב כלום. יש רק המלך, שהזוהר אומר שאם כתוב המלך אחשוורוש, זה אחשוורוש. אם כתוב המלך, זה יכול להיות או המלך אחשוורוש, או מלכו של עולם. זה ברמז. למה? כי להראות לך שהקדוש ברוך הוא לפעמים נמצא בתוך החיים שלך, אבל ברמז. איפה אנחנו מוצאים את הרמז? כתוב י' כו' בראשי תיבות פעמיים. פעם אחת הפוך, פעם אחת ישר. איפה זה כתוב ישר? בראשי תיבות. יבוא המלך והמן היום. זה שם כתוב. אז אומר
שמה אל המשתה אשר עשיתי. להראות לך שגם הצרה הכי גדולה, אסתר, יושבת עם המלך והמן. שמה השם נמצא. ושם הוא נמצא גם ישר, לא הפוך. זאת אומרת, בתוך עומק הדין, יש את הרחמים הכי גדולים. ואתה אומר, מה טוב בזה? מה טוב בזה? שיש את המחלה הזאת? מה טוב בזה שנתקעתי? מה טוב בפנצ'ר הזה? מה טוב במריבות האלה? אתה לא יכול לדעת. אם אתה עובד נכון, עם אמונה אמיתית, אתה תצליח, אתה תגיע. ולכן, ראיתי דבר נפלא היום. שימו לב, דבר, אף פעם לא חשבתי על זה. קחו את המילים, אני מאמין. בסדר? אני מאמין. קוראים את זה ישר. קחו את האלף, שימו אותה בסוף, בסוף אני מאמין. עכשיו אפשר לקרוא את זה גם הפוך. אני מאמין. דבר מדהים, מדהים, תחשבו על זה. כי יש לך את היוד נון שנשארו מהאני. זה בדיוק אני מאמין. תהפוך את הסדר, אתה תראה למה. כי הוא אומר לפעמים, אתה שמת א' בהתחלה, הכל הולך כמו שצריך. אבל גם אם תעביר את האלף לסוף, גם אם אתה לא רואה, בסוף אתה תראה שהכל יסתדר לך. אל תדאג. לא רואים היום, לא רואים מחר, לפעמים רק בעולם הבא אתה תראה. אבל תדע לך שהכל מנוהל, אתה נגיע למצוב, ובמה שלמדנו מהמגילה, שלפעמים יש מצבים בעולם של ונהפוך הוא. זאת אומרת שהקושי הכי גדול, אתה פשוט הופך אותו והוא הופך להיות הדבר הכי טוב שיכול להיות בעולם. לא תמיד רואים את זה, לא תמיד שומעים את זה, אבל יש אנשים שמטפלים היום. והם מאסטרים בטיפול ועוזרים להמון אנשים. ממה הכל התחיל? מקושי שלהם, שהם הלכו לחפש פתרון לבעיה של עצמם. יש אנשים שפרחו בעסקים בעקבות משברים שהם נפלו אליהם, בעקבות חובות, בעקבות כל מיני דברים שמשם הם צמחו, הם פיתחו איזו שיטה, הם הלכו והתבודדו לקדוש ברוך הוא וסיפרו לו ודיברו איתו, ומשם הם צמחו. לכן הקדוש ברוך הוא לימד אותנו שיש מושג, חג פורים זה לכל השנה, יש מושג ונהפוך הוא, יש מושג שהכל מתהפך לטובה, באמת כבר נגזר עליהם גזירה רעה, זה לא צחוק. הקדוש ברוך הוא לא תכנן את מפלת המן כביכול, כן? הקדוש ברוך הוא צופה הדורות מראש, אבל בתכנון הקדוש ברוך הוא כביכול להעניש אותם, וגזר עליהם את הגזירה, והם בכוח התפילות, בכוח השמחה, בכוח האמונה, הפכו את הגזירה הפוך. שכן שלך הוציא נגדך צו פינוי. גם השמיים יכול להיות רוצים להעניש אותך על משהו. אם אתה משתמש באמונה חזקה, ובעצות שאנחנו נותנים פה, בא לשיעורי אמונה וביטחון, מאמין, זה מתהפך. מה מתהפך? לא יודע מה הקדוש ברוך הוא יעשה. יכול להיות שפתאום יבדקו גם אותו, יכול להיות שפתאום הצו הזה ייתנו לך עוד הרחבה, אישורים. אל תדאג. תמיד אתה תראה שהקדוש ברוך הוא. לכן חז"ל אומרים, דאגה בלב איש ישכנה, ככה כתוב, ישיכנה, אבל בפסוק עצמו כתוב ישכנה. מה זה ישכנה? תקטין אותה. איך מקטינים את הדאגה? מסתכלים בפרופורציות. יש חיים ארוכים, יש חיים שלמים, יש פה מישהו שמנהל אותה, אל תדאג. אתה תראה שהקדוש ברוך הוא נותן לך הכל. אומרים חז"ל, בעל התניא אומר, העצה יעוצה לתאר ליבו מכל עצב ונדנוד דאגה. אדם שלא רוצה להיות עצוב, ולא רוצה להיות דואג, שכולנו כאלה, בפרט במצבי לחץ. הוא אומר, אז הוא נותן פה עצה, כתוב כשם שמברך על הטובה, כך מפרש על הגמרא. פירשו בגמרא לקבל בשמחה. כי גם זו לטובה רק שאינה נראית ונגלית לגמרי השר. זאת אומרת שלפעמים הוא אומר מה יותר טוב, שאתה מקבל את הטובה ואתה רואה שהיא טובה, או שאתה מקבל משהו שנראה לך כמו רע, ואתה מאמין שיש בפנים טוב. שאל בן אדם, לך ברור שאני מעדיף לקבל טוב. אז אומר הבעל התניא, תדע לך שהטובה המכוסה שבאה בתור רעה, היא טובה הרבה יותר גדולה. למה? הוא אומר, הטובה המגולה היא באה מעלמא דאיטגליה. זאת אומרת, מהעולם המגולה, אבל יש עלמא דאיטקסיה, שזה עולם הרבה יותר גבוה. ואם משם ירדה לך הטובה, אז היא באה בצורה של צרה, בצורה של משהו לא נעים. קשה להבין את זה בשכל, בהיגיון. זה לא נעים. תן, מה, תפנק. זה הסוד הגדול. ולפעמים בן אדם אומר, בוא נשום, קשה אבל. קשה לי עם החינוך ילדים, קשה לי עם הבעיה הבריאותית הזאת, קשה לי עם הבעיה הכלכלית, קשה לי עם השכנים, עם העבודה, לא יכול, עם האישה, לא יכול. הורדתי לך מתנה כזאת גדולה. לפתוח את העטיפה יותר קשה. תאמין באמונה חזקה, אל תתייאש. קווה אל השם חזק ואמיץ ליבך וקווה אל השם. אומרים חז"ל, אדם מתפלל ולא נענה, מתפלל עוד פעם.
בדיוק הפוך ממה שאתה הולך למשרד הפנים ולא נענית, עושה להפעיל קשרים אחרים, תבוא עוד פעם לאותו מקום, הקדוש ברוך הוא זה בדיוק הפוך. לא נענית, תבוא עוד פעם. זה עצה ראשונה שבאמת אדם צריך לדעת ללמוד איך להתנהג באמונה וביטחון, לפעמים לדעת להתחמק מהצרה. אז הוא אומר, היה אחד הרב רם מרדכי כץ, הוא היה ניצול שואה. אז הוא התחתן עוד פעם, הפך עוד פעם להיות אדם בעל נכסים, ותרם הרבה, אז באחד מחנוכות בית לאיזה משהו שהוא תרם, מבנה שהוא תרם, אז הוא אומר, כתוב בפסוק, והסירותי את לב האבן מבשרכם ונתתי לכם לב בשר. זאת אומרת, אנחנו עכשיו כביכול במצב של לב אבן, כמה שקורה זה, הבן אדם לא מסיס לו. אבל יש מצב של לב בשר, שהאדם מתגעגע לקדוש ברוך הוא שמח, יש לו רגשות, הוא חי, לב בשר. אז הוא אומר, לפעמים הלב אבן זה מתנה. בדור שלנו, שאדם מקבל צער, מקבל צרה, הלב אבן הזה עוזר לו לעבור את זה. הוא אומר, לעתיד לבוא, כשבעזרת השם יהיה, אנחנו נבין שמה שעבר עלינו זה היה כל כך טוב, אז נקבל את הלב בשר שנוכל להתלהב מזה ולהתרגש מזה ולהתפעל מזה. ולכן, בן אדם צריך לדעת שזה העצה הראשונה. העצה השנייה, להיות בשמחה. אחד הדברים שגורמים לבן אדם לעצב ודאגה וצער, זה שהוא חושב שהכל מובן מאליו, והוא לא מתמקד בדברים הטובים שיש לו. וזה העבודה של אדם בינו לבין עצמו. אתה רוצה להיות בשמחה אמיתית? אתה צריך לדעת להסתכל על מה שיש לך. וזה דבר שכולם יודעים אותו, וכולנו משתדלים, ובכל זאת שוכחים. ולכן בן אדם צריך לדעת שבן אדם מקבל משהו, בשנייה שהוא מקבל אותו, אחרי כמה זמן הוא יכול להיות שהוא בכה, חודשיים, הוא שם, תביא לי, קיבלת, אחרי שעתיים הוא כבר נרגע ועובר לדבר הבא. למה חודשיים לא תשמח עכשיו? ולפעמים בן אדם, הוא אומר, יש איזה אחד, קוראים לו אלון פז, הוא בגיל 30 עבר תאונה, הוא כבר איזה 20-30 שנה שוכב משותק, רק המוח שלו עובד. הוא כותב מכתב, הוא אומר, אין לכם מושג מה זה ללחוץ על כפתור, לגרד יד, לגרד בראש, הוא לא יכול. הוא אומר, אתם צריכים לשמוח על כל פעולה, הוא אומר, פעם בשנה הוא רק יוצא מהחדר שלו, הוא אומר, אני לא רואה שמיים, לא רואה נוף, לא רואה. אז סיפר אחד הרבנים שם, הוא אומר שפעם אחת קם לו בהרצאה, אומר לו, אתה יודע מצב שאי אפשר לשמוח? הוא אומר לו, מה? הוא אומר, בן אדם נוסע מתל אביב לירושלים, עולה בעליות של ירושלים, קור כלבים, גשם שוטף פנצ'ר באמצע העליות. מי יהיה שמח? אז הוא אומר, מישהו מהקהל, הוא אומר, אני יכול להחזיר לו תשובה? כן. אז הוא אומר שתקשיב, הוא היה האיש הזה, היה אצל הרופא. אמרנו, תראה, יש לך משהו בלב? אני מקווה שאתה תחיה, וגם אם תחיה, סביר להניח שלא תוכל להרים דברים כבדים, אתה תצטרך כל הזמן לנוח, לעלות מדרגות, אתה לא תוכל... עברו איזו סדרה שלו, עבר איזו סדרה של טיפולים, עלה, חזר, הוא אומר, נסע לרופא בתל אביב, הרופא אומר לו, אתה, ברוך השם בריא. מה? מה זה אומר, דוקטור? הוא אומר, אתה כבר יכול לתקן אפילו פנצ'ר בעצמך. הוא אומר, הוא נסע מתל אביב לירושלים, גשם שוטף, קור כלבים, פנצ'ר בעליות לירושלים, פלף, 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 עומד בצד, הוא אומר, יצאתי מהאוטו, אני רוקד בגשם, אני יכול לתקן את הפנצ'ר בעצמי, איזה כיף, לא צריך ידידים, לא צריך לקרוא לאיזה, אני פה מתקן, אדם, אז זה לפתוח, הוא מעריך את הלב שלך, בן אדם, יש לו ידיים, יש לו אצבעות, מה זה אצבע? בן אדם סיפר שם משהו עם קטיעות באצבעות, לא משנה, כל מיני, אדם יש לו 5 אצבעות, הוא אומר, קמת בבוקר, אז איזה אחד בא לרב, אמר לו, הרב, יש לי צרות וזה. אז הרב הזה, הוא היה מאוד ענב, הוא אמר לו, היה בן אדם איפה שהייתי רב, שילם 1,000 שקל, היה מוכן לשלם 1,000 שקל רק לראות אותי, ואני מברך אותך גם. לא סרט שלי, שלם חכת? הוא אמר לו, לא, הוא היה עיוור. הבנת? אתה צריך להעריך את הראייה שלך, את השמיעה שלך, אף אוזן גרון. עכשיו, בן אדם, אין לו מושג איזה דברים יכולים להיות. אתה קמת בבוקר, אתה כבר רואה. הוא אומר, תעריכו את זה שאתם יכולים להסתכל מהחלון על נוף. כי לא אין חלון, הוא לא יכול לזוז, הוא רק יכול להסתכל עם העיניים. יש עכשיו אחד הרב קושלבסקי. אשתו נפטרה בלי ילדים אחרי 30 שנה. הוא התחתן עם אישה שנייה, היו לה 7 ילדים, חיכו. שמעתם את הסיפור הזה? יש תמונה מפורסמת. וזה הבן השמיני, נולד לו השבוע הברית ביום ראשון, בן 87. הוא אומר, 30 שנה לא התייאשתי. אז קמה איזו אישה אחת שמה,
ששמעה את זה אמרה, אומרת, הם חיכו 26 שנה והתייאשו. היא אמרה, לימדתי עכשיו נולדתי מחדש, אין להתייאש. הבן אדם חיכה עד גיל 87, יש תמונה עכשיו מפורסמת, תסתכלו, תראו, הוא בן 87 מחזיק את התינוק שלו, הבן היחיד שלו בגיל 87. הרב, קוראים לו הרב קושלבסקי. תראה מה זה, איך הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם. אם אתה לא תתייאש ואתה תאמין שאין עוד מלבדו, אתה תמיד תסתכל על מה שיש לך, אתה תראה ישועות. ברגע שתסתכל על מה שאין לך, אומרים שהיה איזה ילד אחד עלה לאוטובוס, עלה, שכח את הכסף, הנהג אומר לו תשלם, אין לי, תשלם מה שמגיע לך, לא יכול לנסוע ככה, אבל אין לי. הנהג נלחץ, הוא התחיל לפקוד לשם, אין לי, תוריד אותי, לא יחזר הביתה. טוב, הנהג הוציא לו כרטיס, נתן לו. הוא אומר אותו עוד פעם בוכה. הוא אומר עכשיו, אומר לכולם נתת כרטיס וגם כסף. כאילו החזיר להם עודף. נתן לי רק כרטיס. זהו, שקרא להורים שלך, לא תעסק עם אנשים כמוך. הוא אומר לפעמים גם אנחנו נראים ככה. בן אדם אומר, מה, אבל למה? זה מגיע לי. אדם צריך לדעת לפעמים להסתכל על מה שיש. על מה שיש. אני אומר לו איזו אישה אחת, אומרת לו, אבל למה? אני רוצה תשובות, לא ליד כולם. אני רוצה תשובות על מה שקרה בשמחת תורה. למה ככה? אז הוא ראה שהיא באה חדורה, אמר, צריך כזה. אמר לה, אתה רוצה תשובות אמיתיות? כן. גם אם זה יהיה קשה לשמוע אותם? לתייך או לא לתייך? לא לתייך, רק את האמת. גם אם היא תהיה כואבת, כן. אמר לה, אז אני שואל שאלה אחרת. הקדוש ברוך הוא כתב בתורה מחללי אמות יומת. אלפי אנשים נוסעים בשבת. איך עד עכשיו הוא לא עשה את זה? הבינה. אדם תמיד מסתכל, זה גם מחקרים מראים את זה, כשאדם נתפס, אנחנו כבני אדם, איך אנחנו בנויים? להתאפס לשלילי. להתאפס לשלילי. אומרים שהראו לי, ונזכרנו כמה פעמים את המחקרים האלה, הראו לאנשים 100 תמונות בכמה שניות. תמיד הם זכרו את הפרצוף העצוב. מתוך 7-8 פרצופים שמחים, את הפרצוף העצוב. גם שמיעתית, נתנו לבן אדם לשמוע כמה דברים, הוא שמע את המילה הלא נעימה. אמרו כל מיני מילים טובות, רק את זה הוא שמע. המוח של בן אדם נתפס על השלילי. כאלה אנחנו. ולכן אנחנו עצובים, כי האדם יש לו את קליפת המגיע לי, וקליפת המובן מאליו. ברגע שהאדם מבין שלא מגיע לי שום דבר, ולשמוח במה שיש לי. הוא סיפר שיש להם מרפסת מאוד קטנה. 2/4. אז ככה כל פעם הם 6 בנים, וכל פעם בסוכות מצטופפים ולא נעים. אז אחד הילדים אמר לו, אבא, תאר לך שהיה לנו עוד מטר. עוד מטר. אתה יודע, זה מרחיב עוד מטר על 4. זה מרחיב את הדעת, זה עוד מקום למיטה, אפשר לשבת לו. אז הוא אומר לו, תאר לך שהיה לנו פחות מטר. הייתי שהוא ככה כולה, יש לי גיס, שזה הסוכה שלו. בדיוק מה שכתוב בהלכה, 7 טפחים על כמה שצריך. זה יושב ככה, אם ככה התקדמת קצת עם הפיתה, יצאת מהסוכה. מה, תאר לך שלנו פחות מטר, עכשיו תשמח. עכשיו, יאללה, בואו נשמח. הוא אומר באותו שנה אחר כך, ליד הבית שלו יש גן משחקים עם חצר ענקית, תמיד היא הייתה מלאה בחול ולא שימושית. הוא אומר, באותה שנה, פינו את כל החול, שמו שם דשא סינתטי יפה, עם 2 מתקני משחקים, אבל היה שם המון דשא סינתטי. המעון הזה היה שייך לשר השיכון והבינוי. אתם יודעים איך קוראים לו? לא, יצחק גולדקנופ. מי שיצליח להגיד את זה פעם אחת במכה במדויק, תקבל ממנו יום שלם במעון בחינם. אז הוא התקשר אליו, אמר לו, זה גן שלך, אני יכול לשתות סוכה? הוא אמר לו, למה רק בחצר? תיקח גם את הגן עצמו, תבקש מפתח, בשנייה בלי לחשוב לי, תראה איזה אנשים. והוא אומר, מה אז אנחנו עושים שם סוכה ענקית, יש מקום לכולם, כי כשאתה יודע להסתכל על מה שיש, אתה תקבל עוד, וגם אתה תהיה שמח. אבל אם אתה תסתכל תמיד על מה שאין, וזה הטבע של הבן אדם, אתה תהיה עצוב. אז הנה לנו עוד עצה, האדם רוצה להיות שמח, תמיד אתה נוסע עכשיו נסיעות. נתק רגע את הרדיו, תנסה להקשיב לעצמך ולחשוב מה יש לי, במה השם פינק אותי. אם יש לך ילדים טובים, ובזמני משבר זה מאוד קשה, אבל צריך לדעת שזה אחד הדברים שיכולים לעזור מאוד מאוד לבן אדם. כשבן אדם שמח, הקדוש ברוך הוא משפיע עליו שפע
בעל תואר. אדם צריך לדעת, לא, שום דבר לא מגיע לי. אין, אנחנו צריכים לדעת שהשמח בחלקו הוא העשיר. אדם שיושב בבית ומתחיל לחשוב מה הוא קיבל. איזה אחד כתב מכתב לרב. יש לי דירת 2 חדרים בירושלים וצפוף לנו עם 6 ילדים, אז אני מאוד מאוד הייתי שמח עכשיו מברך אותי שנקנה עוד דירה חדשה עם חדר נוסף. אז הוא אומר לו, קודם כל כתבת לי שאתה בריא ושהתחתנת, שנולדו לך ילדים, יש לך דירה בירושלים. עכשיו, אז בעזרת השם גם ייתן לך עוד, אבל קודם כל תודה לקדוש ברוך הוא. שם שאדם יש לו את זה, הוא מרגיש מאושר, הוא מרגיש כמה הוא קיבל, כמה אנשים יושבים בבית ולא תמיד יש להם את כל מה שיש לך. 2 עיניים לראות, 2 אוזניים לשמוע, הם יכולים ללכת בעצמם. ואדם, גם לא מזמן עברתי שפעת, אולי יש פה עוד כמה, ואדם אתה מרגיש שאין לו כוח לזוז, הוא מסכן סמרטוט. כמה ימים אתה חי ובריא וקם בבוקר ויש לך תכנונים הקדוש ברוך הוא איתך. כמה אדם צריך להיות מאושר שיש לו מקום לגור, יש לו 4 קירות, יש לו איפה לשים את הראש בלילה. יש דברים שאדם צריך ממש להיות, אומרים, אתם צריך ללכת לעשות סיבוב פעם במחלקת כירורגיה, מחלקה אונקולוגית, הוא יוצא משם מאושר, מקבל פרופורציות לחיים. וזה חודש אדר מלמד אותנו. תדע לך, אם אתה רוצה להיות שמח, שום דבר לא מגיע לי. ואדם באמת שרוצה גם להיות שמח זה מידת הנתינה. ברגע שאדם נותן לשני, זה פשוט הופך אותו לחי ושמח. לחי ושמח. אדם צריך לדעת ככל שאדם יותר חושב על עצמו ודואג לעצמו, אדם צריך לדאוג לעצמו, כן? אבל בסדר העדיפויות, לדעת שיש עוד אנשים בעולם ולדאוג להם, זה מחיה אותו. זה פשוט ליומן. אתם תראו אנשים, סיפר איזה אחד שהוא אומר, באמת הוא היה עשיר גדול, והיה לו בנים טובים, מחונכים וצדיקים אחד אחד. אז הוא פנה לרבי שלו ואמר לו, הרב, כסף יש לי, בריאות יש לי, ילדים טובים יש לי, אבל קצת שמחה להם. את זה אין לי. אמר לו, אתה תתחיל לתת לאחרים ממה שיש לך, אז תגיע לך השמחה. יש אנשים עשירי עולם, גרים לך בסביון, בכל מיני שכונות יוקרה, יש להם וילה סגורה ומסוגרת עם 4 כלבים, רכב נכנס לתוך הבית, נוסע בתוך החצר של הבית, יש לו כיכר, הוא מסתובב שם. והוא נכנס לחניה מסודרת, יש לו למטה בריכה. ואחד אמר לי, מתחת הבריכה יש מחסן, אתה רואה את הבריכה מלמטה. איפה אנשים גרים, אבל איפה השמחה? אתה שמח? אתה מאושר? היהדות נותנת לך את כל האושר שבעולם. עם הטיפים שלה, בעצות שלה. כל האנשים האלה סיפרתי לכם על הסבל שלהם. תראו איזה שמחה אנשים יכולים לחיות ולחייך ולהמשיך את החיים, כי הם יודעים שיש לי פה את הריבונו של העולם. יש לי פה את החיים היפים, ולכן בן אדם צריך לדעת שאתה זוכה לתת לאחרים ולהעניק לאחרים, אתה בעצם הופך להיות השמח הגדול שבעולם. אז בעצם דיברנו על כמה עצות, דיברנו היום על שמחה, איך אנחנו מגיעים אליה. א' כל למדנו על ידי אמונה וביטחון. דבר שני למדנו על ידי שהאדם מבין שלא מגיע לו כלום, ומידת להסתכל על מה שיש לך, וגם למדנו על מידת הנתינה. והדבר האחרון, העצה האחרונה ליום, לפני שנגיד כמה הלכות שקשורות לפורים, העצה האחרונה זה עצה שהיא כבר בתענית אסתר. אגב, תענית אסתר זה יום מאוד מאוד מסוגל, זה יום חמישי הקרוב, זה יום שבו אסתר ומרדכי נענו, זה היום שבו התהפכה הגזרה למעשה. אנחנו חוגגים את פורים, זה היום שהם נחו מאויביהם. אבל באיזה יום המן נתלה, המן נתלה בכלל בחול המועד, יום ראשון של חול המועד. זה משהו אחר. אבל באיזה יום הייתה המלחמה? זה היה ביום תענית אסתר. ולמה אנחנו צריכים לצום בתענית אסתר? בגלל שהרי כל הצומות זה זכר לעוונות שנעשו. פה זה היה יום שבו הם נלחמו, וביום שנלחמו, ביום הזה צמים. אז למה אנחנו גם צריכים לצום ביום הזה?
מה זה קשור? זה לא יום כיפור שזה כפרת עוונות. זה לא 9 באב בית המקדש נחרב. פשוט הם, כשהם היו נלחמים, בכל מלחמה זה הכלל. צבא, חייל בצבא לא אוכל. זה צום, בלילה אתה חוזר מהקרב אתה אוכל. למה? כדי שתבין שהכל מאיתו יתברך, וזה לא אתה ולא הכוח שלך ולא הכוחי ועוצמתי. כל הצבאות של עם ישראל, מאז ועד היום, הם רוצים שנתגייס, שישנו את הכללים בצבא לפי הכללים שלנו. ניסו יום צום, לעזה ביום בוקר, אז ככה זה היה, למה? כדי לזכור. ולכן זה נקרא תענית אסתר. אז המשנה ברורה מביא למה באמת. בגלל שביום הזה הקדוש ברוך הוא רוצה להזכיר לנו. אני מקריא לכם את הלשון שלו, שהשם יתברך רואה ושומע כל איש בעת צרתו, כאשר יתענה וישוב אל השם בכל ליבו כמו שעשה בימים ההם. זאת אומרת, הטעם של התענית זה כדי שאתה תזכור שאלוקים עונה למי שמתפלל אליו. אלוקים עונה למי שרוצה. אתה תעשה, הקדוש ברוך הוא יעזור לך. אל תזניח. ולכן באמת אנחנו צריכים לראות שאומר החפץ חיים פעם אחת, כשהוא היה זקן כבר, הוא היה יושב בבית מדרש בסעודה שלישית. זה היה אווירה מאוד קסומה כזאת, כי בזמנם לא היה תאורה. היו מדליקים נרות. עכשיו, הנרות שהדליקו בליל שבת כבר התקבעו מזמן. מה נשאר? כלום. אז בסעודה שלישית נהיה חושך לאט לאט, ועדיין לא יצא שבת, אתה לא יכול להדליק נרות. אז היה ככה מדבר אליהם ללב ככה בתוך החושך. בסוף ימיו הוא היה מחזק, כזה שאומר שמוע מהחפץ חיים אתה מקבל אורות. היה יהודי כזה חם, כזה לבבי, כזה בוער לעבודת השם. אז הוא אמר, פעם אחת הוא אמר, כל העולם כולו מלא כפירה. ולמה? אז הוא אומר, גם בבן אדם למקום, שהרבה אנשים, הוא אומר, עושים כל הזמן השתדלות לפרנסה ורצים וזה, והם לא מבינים שהקדוש ברוך הוא יכול להביא להם מה שמגיע להם ברגע אחד, בשנייה שהם רוצים, בשנייה שהם צריכים. ולכן הוא אומר, גם בבן אדם לחברו, שהאדם מזיק מישהו או שהזיקו אותו והפסיד לו, הוא לא מאמין שבן אדם לא יכול להזיק ולהפסיד את חברו. זה מה שהוא דיבר. אז הוא אומר, אין עצה ואין תבונה כדי להינצל מהאפיקורסות הזאת, שלהבדיל, אמן, הוא היה שורש עמלק, והוא היה כולו מלא אפיקורסות. הכל זה מקרה. אין שום דבר שקרה סתם, שקרה במכוון. הכל זה סתם, הכל זה מה שאתה עושה. הכל זה לא רלוונטי, קדוש ברוך הוא כביכול. אז אמן הרשע הזה, אנחנו צריכים בדיוק לעקור אותו מהלב. אגב, בחודש אדר, יש לכל אחד מאיתנו עמלק קטן בתוך הלב, שכל פעם אומר לנו מחשבות של כפירה. תעשה, למה מי הוא? כן, תרוץ, תעבוד שעות נוספות. כן, תלך, אין מה לעשות. ושוכח להכניס לנו בראש שאין עוד מלבדו ואין עוד מלבדו. וחודש אדר זה חודש של מחיית עמלק. אנחנו מוחים את עמלק ואת אמן, ויש לנו את הזכות גם את הסייד דשמיא לעקור את העמלק הקטן הזה מהלב שלנו. ולכן אומר להם החפץ חיים, אין עצה להינצל מזה, מכל המחשבות הכפרניות האלה. אומר להם, אלא אם כן תשקיע שעה אחת ביום להתבונן ולהעמיק במחשבה שאין עוד מלבדו. אז החבר'ה הסתכלו עליו שם ככה, כאילו, איפה נביא עוד שעה ביום עכשיו, לאין עוד מלבדו? איפה יש שעה ככה לאין עוד מלבדו? אז הוא אמר להם, לא, השעת התבוננות הזאת לא חייבת להיות שעה פנויה. זה יכול להיות בתפילה. אומר, אם אתה מתבונן במילים של התפילה ברוגע, קח נשימה, לאט לאט, תנשוף, תתחיל השם שפתי תפתח, או פסוקי דזמרה, או כל ברכה או תפילה שאתה תיגש אליה, היא פשוט תרומם אותך לרמה של אין עוד מלבדו. איפה שלא תתבונן, מחיי מתים, ברחמים רבים, סומך נופלים, אז ברוך הוא סומך כל הנופלים, זוקף גופים, מתיר אסורים, ומקיים ונתו לשני הפר. מי חמוך בעל גבורות? מי? ומי דומה לך? מלך ממית, הוא מחיה, הוא מצמיח ישועה, משום מקום. אתה קורא את זה, אתה קורא את הפסוקי דזמרה, לא בגבורת הסוס יחפץ, אני חזק, אני יש לכם, לא בשוקי שרצה, רוצה השם את יראיו, את המייחלים לחסדו, וככה אתה הולך, הוא אומר, ממילה למילה בתפילה. אתה מתפלל פה כאחברים, או כארץ על המים, אחי מצעדי גבר, תנני לחן ולחסד ורחמים בעיניך ובעיני כל רועי. זה הכל, זה כל המשחק פה, חן וחסד ורחמים, וגומלני חסדי. והאדם ככה, הוא יצא מהתפילה, והאדם חצי מלאך. אם הוא יתבונן במילים, באמת אחד אומר, באמת שאלה, אבל שאלה, אפשר שאלה באותה? אין בעיה, ותקח בחשבון שהתשובה גם תהיה באותה. אמר לו, איך אפשר להתפלל כל החיים
3 תפילות, אותו דבר. שחרית, מנחה, ערבית. אמר לו, חד משמעית, אתה צודק. אי אפשר לחלום 3 תפילות 3 פעמים ביום על אותם מילים. צריך להתבונן. אם אתה מתבונן, זה עולם אחר. אתה פתאום נכנס, מה זה רפאנו השם ונרפא, הושיענו וניוושע. אתה חונן לאדם דעת, חוננו מאיתך חוכמה, בינה, שלא נעשה טעויות, שנהיה מיושבים בדעתנו. הסר ממנו יגון והנחה. אתה שומע תפילת כל פה, בן אדם מתפלל. וככה חפץ חיים אומר, אני נותן לכם עכשיו פה סגולת, שימו לב, הקו הישר, ספר קו הישר, מביא בפורים סגולה. יום זה הוא כותב, מסוגל מאוד שיקובל תפילותינו בזכות מרדכי ואסתר. אני מדבר על יום חמישי הקרוב. תענית אסתר. וכל מי שצריך חכמים על איזה דבר, יש פה מישהו שלא צריך חכמים על איזה דבר, שיגיד, יתפלל עלינו. שיקובל תפילותינו, כן, שצריך להתפלל, ייקח פנאי לעצמו ביום תענית אסתר. זה יום חמישי, מתחיל מהבוקר עד צאת הכוכבים, 6:15 בערך. ביומר תחילה, לפני שאתה רוצה להתפלל על מה שאתה צריך, תגיד איזה מזמור, כ"ב בתהילים, שזה למנצח, על הילד השחר, מזמור לדוד, אלי אלי למה עזבתני, כי מי זאת הייתה הילד השחר, חזרנו ממא כ"ט, שזו הייתה אסתר. אמרה אלי אלי למה עזבתני. אחרי שאתה אומר הילד השחר, אומר את המזמור הזה כשאתה עדיין בצום, ביום התענית, אחר כך ישפוך שיחו לפני השם ויבקש בקשתו, ויזכיר זכות מרדכי ואסתר, שבזכותם יעתר לו השם. אתה אומר את המזמור, מבקש את הבקשה, אתה יכול גם הרבה בקשות, זה לא, כן, אין מגבלה את זה הקדוש ברוך הוא, ואחר כך אתה מזכיר שתפילותיך בעזרת השם יתקבלו, בזכות מרדכי ואסתר. הוא אומר, ויפתח לו השם שערי רחמים, ותקובל תפילתו ברצון, כי זה סגולה אדירה, זה יום כזה, שזה יום של תפילות. ולכן הוא אומר, אנשים צריכים לדעת שכמה שזה צום וזה נשמע גרוע, אבל זה יום של חסד, של חמלה, של רחמים, יום שבו הקדוש ברוך הוא שמע לתפילתם והיה איתם והפך להם את הגזרה מרע לטוב. ולכן אנחנו צריכים לדעת שבזמן הזה התפילות מסוגלות, וזה בלי קשר, כוח התפילה הוא עצום בפרט ביום הזה. אומרים שאחד בא למעריץ דושינסקה, הוא אמר לו, הרב, אני רוצה שתכתוב לי, הוא כתוב לו המלצה. הוא רואה אותו לא רגוע, לא רגוע. אז הוא אומר, תגיד, התפעלת שחרית היום? הוא אומר, כן, בטח, אני התפעל שחרית. אתה לא רגוע, אבל הוא הולך ושב, הרב, כותב לי המלצה, תגיד, אתה התפעלת שחרית היום? כן, התפעלתי שחרית. טוב. הרב עוד פעם כותב, והוא לא יושב רגוע. הוא אומר, תגיד, אתה התפעלת שחרית? הרב שואל 3 פעמים. לא התפעלתי שחרית. לא התפעלתי שחרית. אבל הרב, איך ידעת? זה לא קרה לי בחיים. הוא אומר לו, אני רואה שאתה לא רגוע ברוגע היהודי. השחרית נותנת לבן אדם אחרי, שחרית, הוא נרגע. אתה יודע, הבן אדם מוציא את הילדים מהבית על הבוקר. תשים את זה, אתה יודע כבר לאוטו. תסגור את זה, אבל כמה את לך? להפציק לחלום, תעלו לאוטו. מתפלל, אוי, איך ככה דיברתי? איך ככה אמרתי? לא, התפילה מרגיעה אותך. שם הרגעה, כדור הרגעה. זה הכוח, זה לא מגיע לאספרסו. באמת? אחרי ששמים את הילדים. יפה. צריך לדעת, עם כוס קפה. אבל תראה מה זה, זה באמת נכון. שבן אדם צריך לדעת, אומרים שהייתה איזה אחת, בעלה היה אומר לה, אני הולך לשיעור. עכשיו כל פעם הייתה יודעת, הוא הולך לשיעור, הוא הולך, מכין קפה, הולך לדבר בחוץ, מהשל, חוץ בחיים הוא לא יושב בשיעור, בחיים. יום אחד התקשרה, תקשיב, מה זה עצובה? אתה יכול לספר לי איזה בדיחה? הוא אומר לה, אני באמצע שיעור. אמרת לה, זו בדיחה טובה, אבל משהו קצת יותר טוב. אז הוא אומר ככה, לפעמים הקדוש ברוך הוא, בן אדם אומר לו, אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אחרי שהוא עשה את כל ההשתדלויות האפשרות, ואז הוא בא לקדוש ברוך הוא בתפילה, אומר לו, אני בורתח בך, כי בך בטחנו. אומר לו לקדוש ברוך הוא, בדיחה טובה, אבל יש משהו קצת יותר משעשע. אתה רוצה, אומר, בך בטחנו. אז עם כל האמת, אתה תמיע לך את זה בלב. זה אומר על ידי שאתה יושב בנחת, מתבונן במילים, ובוטח בהשם. בך בטחו אבותינו, בטחו ותפלתמו. זה מה שאנחנו אומרים באלי אלי למה עזבתני.
אומרים חז"ל, תראה מה כתוב על אגג, איך המן בכלל הגיע לעולם, אתה יודע? תנא דבי אליהו, אליהו הנביא אומר לך ככה, אגג היה בוכה ומתענח, אחרי שהוא תפס אותו, שאול המלך, הוא לא הרג אותו. ואז אגג הבין שהרגו את כל זרעו, והוא נשאר יחיד והוא הולך למות, אז הוא היה בוכה ומתענח בבית האסורים בכלא הישראלי, ואמר, אוי לי שמא יאבד זרעי לעולם מן העולם. אתה יודע מה? ואז מה קרה? הקדוש ברוך הוא שמע לתפילתו, והביא את המן לעולם. זאת אומרת, גלגל לו איזה שפחה שמה, הוא היה איתה, והתעברה, ונולד המן משם, אחרי כמה דורות. אז שואל רב חיים קניאבסקי, תגיד, מה ערך יש לתפילה הזאת, שזה המלאקי, שהקדוש ברוך הוא ציווה להרוג אותו? אז אתה מקשיב לתפילה שלו? למה? אומר רב חיים קניאבסקי להראות לך מה הכוח של תפילה. כי גם כזה רשע שצריך להרוג אותו, והקדוש ברוך הוא שונא אותו ואמר כיסאי לא שלם עד שהוא ימות, אבל אם מתפלל, תפילה שלו חייבת להתקבל. אז מה זה יהודי שמתפלל עם תפילי, עם ציצי, עם ברית מילה? מה זה? ולכן אומרים חז"ל, זו הכוח של התפילה. ואגב, כל מה שקרה זה בזכות התפילה, כי כתוב שאליהו הנביא כשהוא שמע שנגזרה הגזרה, זה לא המן גזר אותה, זה הקדוש ברוך הוא גזר אותה. ואליהו הנביא רץ לאברהם, יצחק ויעקב, אמר להם תתפללו. אמרו לו, אם הקדוש ברוך הוא גזר, אנחנו יכולים לעשות, מה הם חטאו, מה נעשה? רץ למשה רבנו, אמר לו, יש יהודי כשר בדור הזה? אמר לו, יש את מרדכי. אז הוא אמר לו, תגידו שיתפלל מלמטה, אני אתפלל מלמעלה, וככה אנחנו, בעזרת השם. הוא אמר לו, אם זה נגזר בדם, אין מה לעשות. אם זה נגזר בתית, אם זה נחתם בתית, הקדוש ברוך הוא חתם בתית בלי דם, אפשר לבטל. אז הוא אמר לו, זה בתית. ואז הוא אומר, מרדכי, לפני שהוא הלך לאסתר, לפני שהוא שלח, קודם כל ויזעק זעקה גדולה ומרה. וזה מה שכתוב בפסוק, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. איך הוא ידע? אליהו הנביא אמר לו, משה רבנו מתפלל, אתה עכשיו מתפלל קדימה. ויזעק זעקה גדולה ומרה. אחר כך בוא נראה נדע ושלח שליח אל אסתר וכל זה. קודם כל מתפללים. קודם כל תפילה. וזה הכוח של התפילה. ולא רק זה, כל הכוח של התפילה אומר הרמב"ם, שכל העניין של הקריאת מגילה, למה לפי שיטת הרמב"ם, למה אנחנו קוראים מגילה? הרמב"ם כותב, בהקדמה לספר יד החזקה, הוא כותב ככה, להודיע לנו שכוח של האדם להתפלל יכול לבטל כל גזירה. לפי הרמב"ם זה כל, וזה מסביר לנו גם מה שאנחנו אומרים שושנת יעקב, צהלה ושמחה, ואותם אחד, למה? מה כתוב בסוף? להודיע שכל קובך לא יבושו. איך רואים את זה שכל קובך לא יבושו? מרדכי התפלל. זה הכוח של התפילה. זה כל המטרה של המגילה, שאתה קורא, מרדכי התפלל, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויצא לרחוב בלבוש שק. אבל מה? צריך לדעת שיש עניין גדול, לפני שאנחנו מסיימים, בתפילה בשמחה. אדם שמתפלל בשמחה יכול לפעול הרבה יותר ממה שהוא מתפלל, תפילה בצער ובבכי. אדם שיכול, אומרים שהיה איזה אחד, לא זוכר את השם של הרב, הוא היה בחוף, ובחור אחד ממש התחיל לטבוע. הרב, הוא לא יודע מה לעשות, אז הרב צעק לו, וכשאתה טובע, תמסור דש ממני ללוויתן. פתאום הוא התגבר. אמרו לו, מה עשית? הוא אומר, תקשיב, ראיתי שהוא בלחץ. הוא בלחץ, שאתה בלחץ, אתה בצער, אתה לא יכול לעשות כלום. צריך לשחרר אותו, מדרך ללוויתן, זה קצת הצחיק אותו, ועוד חושב מה לעשות, הוא מצא איזה קרש, תפס אותו והצליח להינצל. זה הכוח של השמחה. זה הכוח של, זאת אומרת שזה הוויכוח, ככה מסביר התפארת שלמה. הרי מרדכי לבש יצא לרחוב העיר בלבוש צעק, ויזעק זעקה גדולה ומרה. ואז מה אסתר עשתה? שלחה לו מה? בגדים, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו, ולא קיבל. הוא לא קיבל. אז מה? מרדכי מחוסר בגדים? מה חסר לו בגדים? היה לו בגדים, אבל מה הוא רצה לעשות? ללבוש שק. אז מה את שולחת לו בגדים? תגיד לו, אל תלבש שק. אז אומר, הוויכוח ביניהם היה איך אפשר לפעול יותר טוב בשמיים. הוא אחז שצריך להתפלל, לבכות. היא אמרה לו, מה פתאום? תשמח, תחליף בגדים, ואז תתפלל. זה יהיה הרבה יותר חזק. אבל מי צודק בוויכוח? איך אנחנו יודעים? יש פסוק, נתת לבושי שק. יש פסוק, נתת לבושי שק. נכון. אז מה אפשר? אז אומר, הקדוש ברוך הוא הכריע את הוויכוח. כי מה היה אחר כך? שלח את המן להלביש את מרדכי בלבוש מלכות, ולשתו ככה יעשה לאשר המלך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני רוצה אותך בשמחה. אחרי שמרדכי התפלל, אחר כך התבטלה הגזרה. אז תראה מה זה שהקדוש ברוך הוא, כמה חשוב שהתפילה
תהיה בשמחה. אז הוא אומר, אסיים לכם בפסוק אחד כתוב במשלי, רוח איש יכלכל מחלהו ורוח נחאה מי יישאנה. אומר הגאון מבינה, מה זה רוח איש? הוא אומר, רוח איש זה, הרוח זה הרגש בשמחה. אדם שהוא בשמחה, הוא יכלכל מחלהו. הוא אומר, הגאון מבינה, אף שתבוא מחלה חס ושלום, יכלכל מחלהו בשמחה ויבטלנה. זאת אומרת, השמחה יש לה כוח לבטל כל מחלה. ולכן, אדם שרוצה באמת לחנך גם את הילדים שלו, איך אני מנחיל להם? איך אני מנחיל? בשמחה. אם אתה עושה את המצוות בשמחה, אתה בא לפני הקידוש שמח, אתה הולך לשיעור בריקוד, אתה אומר, איזה כיף, יש לנו שבת. אתה עושה את הכל בשמחה, הם יספגו את זה, כי אדם רוצה להיות מאושר. הוא היה בשמח, עם השמחה, הוא רוצה להיות כמוהם. אבל אם כל דבר זה, מי כבר את השולחן, אני מעדיף שלא. וזה מלמד אותנו מה זה מעלת השמחה, ובחודש הזה אפשר לשאוב שמחה לכל השנה כולה. אדם שישמח בחודש הזה ויצליח לשמוח, אז יהיה לו שמחה לכל השנה כולה. מתי השערים הכי פתוחים בעולם? זה מסרנו שיעורים בשנים אחרות, בזמן קריאת המגילה. כל היום הזה זה כמו יום פורים, ממוצ"ש עד ראשון בלילה, השערי שמיים פתוחים, אתה תצליח ביום תענית אסתר וביום הפורים לבקש. זה יום של משלוחים, וזה למה לא רוצים שתתפלל. אתה יכול לקחת את כל האוצרות של המלך. תמצא לך זמן, תתפלל מוקדם, תשקיע, באחרי אלוקי נצור תתפלל. לפני קריאת המגילה תתפלל. בשעת קריאת המגילה תקשיב ותכוון שהשם שופך עליך את כל השפע, כי שערי שמיים פתוחים לחלוטין, יותר מנעילה ביום הכיפורים. חייבים להאמין בזה. אתה אחר כך בא, תנסה לקרוא תהילים. אל תוך הלילה, נרדמו הילדים, המשלוחים על הספה כבר מוכנים. אתה יושב פותח תהילים, עוד חצי שעה, תהיה קצת עייף מחר. העיקר לקרוא משהו, להתפאר. אומרים הבטחה של החתם סופר, שכל מי שלומד תורה בין מגילה של לילה למגילה של יום, מובטחת לו הגנה כל השנה. יש לך ביטוח. ולכן בן אדם צריך לנצל את הימים האלה, לעשות את כל מצוות היום בשלמות. זה אומר קריאת המגילה פעמיים, בלילה וביום לשמוע מילה מהחזן. לשלוח את אשתו אחר כך שתלך, אם יכולה לבוא איתו מצוין, אם לא אז אחר כך הוא שומר על הילדים ושומעת. אם לא יקרא לה בעצמו בבית ממגילה כשרה בתנאי שהוא יודע לקרוא. עם כל הדקדוקים. ויש לנו את משלוח מנות, שזה משלוח אחד לשני אנשים, לפחות אחד מכל אחד. מתנות לאביונים, זה 2 מתנות לשתי אביונים. אם אתה מכיר את האביונים, תן בעצמך, אם לא, תן למישהו שמכיר אביונים. רצוי ממשפחה, אם אין לך מישהו מהמשפחה, מישהו מהעיר שלך, ורצוי שזה יהיה אדם בן תורה, שתדע שהכסף שלך הולך לא לחילולי שבת ולא לדברים כאלה שמנגד רצון השם. ולכן אדם יעשה את כל המצוות האלה, סעודת פורים כמו שצריך, יקיים את כל המצוות בעזרת השם, השם יפתח לנו שפע של שמחה, ישועות ונחמות, כן יהי רצון ונאמר אמן ואמן. נקבל בצד שבוע, שהשבוע הבא לא יהיה שיעור, בשבוע לאחר מכן זה כבר יהיה שעון קיץ, אז שיגיד לנו באיזה שעה, הוא יחשוב על זה, הוא יחשוב ויודיע לכם. תעדכן אתכם, אבל תדעו שאתם צריכים להתעדכן, וגם איזה מאכלים. טוב, זה כבר לא חשוב. רבי חנן בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות לישראל לבחרת רצון שם אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן. ויתעלה ויתעלה שעומדת בקשה ברחוב אללה מנקות לחטא שירתה שבעתה מחמתה דעמירה בעמה ונבוא אמן על ישראל ועל רבנה ועל תלמידיון ועל כל תלמידיון בעסקים ואורייתא קדשתא די בהתרא הדן ודי בכל אתר ואתר יהיה לנה ולאום חום חנינה וחסדה ורחמים מקודם מראה שמיה וירחה ונבוא אמן יש למה רבה מי שמיה חיים בסבא וישועה ונחמה ושלווה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורבע והצלה לנו ועמי ישראל ונבוא אמן עושה שלום במרומה וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עם ישראל ונבוא אמן. שבוע טוב.